שחרון, כפי שאתה רואה, מפריעים לי באמצע המשאפ כדי לברך אותך, אז שיהיה לך מזל טוב ליום ההולדת, המון בריאות, אושר, שיהיה בהצלחה בהמשך, בכל התחומים, ושתמשיך להיות כמו שאתה, חבר טוב. מזל טוב, אחי. כפרוש, מזל טוב, יום הולדת שמח, שתהיה מאושר, שכל מה שאתה חולם עליו יתגשם, שתהיה שנה נהדרת ומלאה מלאה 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 ברגעים של כיף ואושר עם הילדים ועם המשפחה, ובאמת, שיהיה לך את כל הטוב שבעולם. ודיר בלק, די עם הצרות, כבר עשית מספיק סצנות השנה, כן? די עם השטויות האלה. אוהבת אותך מלא, מלא מזל טוב. Shalom Shachar, Masal Tov, happy birthday. I wish you all the best, good health, a lot of luck, and the most important, a lot of love. I hope your family is okay, and I miss you guys very much, and I hope you come to Swiss one day, and sure I will visit Israel very soon. And also Leo is here. He say also Masal Tov, and also Nino is here. Coco, you relax. Masal Tov, all the best, and big kiss from Swiss. A man decides after 70 years that what he goes there for is to unlock the door. Well, those around him criticize and sleep. You in the shadows, don't be discouraged, don't שחר, חמוד, שיהיה לך המון המון מזל טוב, שייתן לך אחלה שנה, ורק כיף ורק אהבה, אוהב אותך מאוד. נו, מה אמרו? מה רוצה שנגיד? לא יודע, נו. לא יודע, אז גם מאיתנו, נו. טוב. בחייאת רבאק, יאללה. תעזוב אותנו. ביי. היי שחר, מזל טוב ענקי, תמשיך להיות מגניב כמו שאתה, תעשה אחלה חיים שבעולם. ביי אחי, ביי ביי. שלום שחר, מזל טוב לחברי הטוב שחר, בריאות, אושר, הצלחה, כל מה שאתה רוצה, ויאללה הפועל. לשחר, המון מזל טוב, הרבה בריאות, תמשיך להיות מי שאתה, מצחיק, נחמד, אבא מאוד טוב, ומזל טוב, ושתזכה הרבה לאושר. Happy birthday, שחר. מזל טוב, שחר. Happy birthday, שחר. שחר, הרבה מזל טוב ליום הולדת, הרבה ברכה ושמחה. מזל טוב, שחר, הרבה מזל טוב ליום הולדת, אוהבים אותך, יאללה הפועל. שחר, happy birthday, and it's a good one. מזל טוב, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, בריאות, מזל טוב. שחר היקר, המון המון מזל טוב ממני מכל הפועל תל אביב. רוצים להגיד לך שאנחנו אוהבים אותך, מחבקים אותך, תמשיך לבוא להודות איתנו בשעה 8. תודה. שחר, מזל טוב, happy birthday. שחר, happy birthday, and I'm wishing you many many happy birthdays. שחר היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב ברגל הבא. היום הולדת שלך, המון אושר ואושר, הצלחה, בריאות, שמי נראה לך נפלח מאושר, המזל טוב. שחר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך 40, המון אושר, שמחה, אהבת חינם וכל הטוב שיש בעולם. מזל טוב. שחר, המון מזל טוב חמוד, תישאר כמו שאתה, תצליח בכל מה שתעשה, מזל טוב.